איזה קמח. מה כתוב? זה קמח מיוחד. איזה קמח. תספחי ותראי לי. תראי לי. ראית איזה קטן? רגע, אני אערבב שלא יישפך. איתך, לערבב. רגע. שנייה, אני בהתחלה ואת תמשיכי אותי, טוב? תחזיקי לי עם היד. יכולה להחזיק לה את היד. יופי. אל תסובבי לי את היד. הנה לתוכה. זה היה טוב. זה כמו בפרסומת. נא להתעטש. נא להתעטש למרכז הבצק. תתני לאמא שלך ולאבא שלך. תראי מחר איזה חופשת מחלה הם מקבלים. חג שמח.